אמור מעט, עשה הרבה, כתבה ריקי זקן. אהוד ודניאל חברים טובים. אהוד ודניאל לבנות ארמון רוצים. החל אהוד לדבר איך הארמון ייראה, הוא סיפר וסיפר. אמר אהוד, אבנה ארמון גדול, אתלה בו תמונות, אניח קישוטים בפינות, אצבע בשלל צבעים את הקירות, ויהיו בארמוני המון חדרים, אותם המלא בחפצים יפים. אהוד דיבר ודיבר ולא הפסיק, וכך עברו הימים. דניאל הקשיב לאהוד, הקשיב והיה מאוד עסוק. כי בזמן שאהוד עסוק בלדבר ולדבר, דניאל יוצר ויוצר. דניאל יוצר, ואהוד עוד מספר על כמה ומה יהיה בארמון בכל פינה. עוד ימים עוברים, וארמונו של דניאל מציץ, וכולם רואים ארמונו של דניאל גורד שחקים. ואהוד לא מתעייף, ובעודו מספר איך ארמונו ייראה ומה בארמונו יהיה, קיבלו הזמנה לארמון שדניאל בנה. ולארמונו הזמין דניאל את כל החברים. גם אהוד הגיע ודיבר וסיפר כיצד ארמונו שלו ייראה. אמרו לו כולם, אמור מעט, עשה הרבה, מפני שמדיבורים הנך מתעייף ואינך עושה. צחקו כולם ונהנו מהמשתה בארמונו היפה של דניאל.